מספר הווייטנאמי זה אותו דבר. שמעו על זה. אוקיי. אחר כך נקרא. אני אחזור 3 פעמים על המספר, אז אל תהיו בלחץ. אז אני מתחילה מההתחלה. 0168 75 88 949. אני חוזרת עוד פעם. 0168 7 588. תראו איזה יופי של מבנים, תראו איזה יופי של פגודה. פגודה. אתם רואים בצד שמאל? איזה יופי, כן. אני אחזור שוב. 0168 תראי את הקדים. 7 5 88 9 4. בגלל זיהום האוויר, תסתכלו ימינה, אתם רואים כמה טוסטוסים? תסתכלו, הנה עוד פעם מישהו מתקשר אליי, 591. אלוהים אדירים. לא, במלון בארוחת בוקר, תראו, זה מסעדה. תראו איזה מסעדה יפה. תראו, אלה מוכרים מים, תראו איך הם מוכרים את המים שלהם. עכשיו, אפרופו מים, לשתות רק מים מינרליים. המלון הראשון שלנו נראה יפה, כניסה. Better than you. מה זה? תראה איזה מבריק. הפרדה. וואו, איזה גודל. גם משקל יש לך. אלי, איך אתה אומר? Good morning, Vietnam!
רוכבי האופנועים, הטוסטוסים, הולכים עם משאיות. יש גם אנשים בתוך העיר שהולכים עם זה. למה? כי החיכוך הזה, בנסיעה, תוך כדי נסיעה, החיכוך עם האוויר, זה הרבה יותר מזהם מאשר מישהו שהולך ברחוב. כי הוא עובר כברת דרך. אתם יודעים, אם לוקחים כזה דבר לבן, מסכה כזאת לבנה, בסוף היום היא כבר תהיה אפורה. ואחרי יום-יומיים כבר תהיה שחורה. עכשיו, יש אחווה בין רוכבי הטוסטוסים. כשהם נוסעים ישר, אז אוקיי, נוסעים ישר. אבל כשהם צריכים לחצות צמתים, או כשמישהו פתאום מחליט שהוא רוצה בכיוון ההפוך והוא נוסע מול הזרם, אז טוסטוסים, תחשבו שזה כמו מים. הם זורמים. אז תשימו לב שהרוכבים זה לא רק גברים, גם נשים רוכבות. כן, עם סמלה, עם האוזאי, הסמלה היפה הזאת של הווייטנאמים, עם עקבים כמובן, משקפי שמש, כן, וגם חלק מהנוף. כמובן שהעיר הזאת יושבת על נהר הסייגון. נהר הסייגון זה אחד מהיובלים של המקונג. אני פה בצד שמאל, בפארק הזה. בואי פה, בפארק תראי. בצד ימין של הבחורה הצעירה הזאת, איך שהיא מטאטה, קטנצ'יק, נמוך. תראו את הריהוט שהם מוכרים פה. סייגון, למעשה זאת העיר הגדולה ביותר בווייטנאם, והיא נחשבת לבירה הכלכלית של המדינה. הנוי זאת הבירה הפוליטית, וסייגון זאת הבירה הכלכלית. סייגון היא גם... תראו, אתם רואים מה שנכנס בצד שמאל? תסתכלו. תסתכלו קדימה בצד שמאל, תסתכלו. תראו מה הולך. תסתכלו קדימה. תסתכלו מה הולך. זה לא נגמר. אבל זה יום ככה, זה כל בוקר. כן. זה הגומי. גומי שלא עמד בלחצים והוא גרם להתפתחות גומי אחד החומרים שהטבע שהאדם קבע את החלטות Make sure everyone go with that, right? I just got about a one moment, no, 18 tickets now. Like two.
two more? Yes. Make sure everyone here. סברי ואימא שלו. כן, there is two. That's still... Hai người nữa. כן, כן, לא, אני יודעת. Yeah, you can go. זה הכפרים של פעם, בואו אנחנו נכנסים תכף למערות התת-קרקעיות. טוב, לא חוכמה, כי ראית את זה. ראינו, אבל לא, אין מקום. אבל נניח והוא לא היה פה. תסתכלו, איך אתם יכולים לדעת? הסוואה מלאה. עכשיו זה הסוואה מלאה. בעצם אנחנו הולכים מעל המחילות, מתחתנו יש מלא מחילות. עכשיו הבחור הזה יראה לכם, הוא יזיז את זה, תסתכלו, תראו מה שיש פה. תראו מה שיש פה. אתם רואים, יש פה ריבוע כזה קטן, עם כיסוי כזה, וזאת בעצם המחילה שלתוכה, עכשיו תראו לי, תפתחו מעגל, תראו לי מי מישראלים יכול, עזבו ישראלים, האמריקאים, מי יכול מהאמריקאים להיכנס לתוך כזאת מחילה? עכשיו, למה שחייל אמריקאי ייכנס ולחלל לתוך כזאת מחילה? הוא יכול בכלל. מה? הוא מסוגל בכלל להיכנס. אם הוא מסוגל בכלל, הנה תכינו את המצלמות, תצלמו אותו. זהו, תצלמו. one moment. בוודאי. בוודאי. 1 minute. אם אני אכנס לפה אני לא אוכל לצאת. לא, את לא תוכלי להיכנס, אבל מה הם עשו? מה הם עשו הווייטנאמים? זה צר, נכון, האמריקאים לא יכולו להיכנס. האמריקאים לקח להם הרבה שנים. ביי, הנה תסתכלו, זהו, עכשיו איפה אתם רואים? אתם רואים? לא רואים. וזה תעלות. עכשיו, תקשיבו, היו... מה הם עברו? יש עברור, יש מים, יש אוכל, יש הכל בפנים. עכשיו, תחשבו על כיתה של... אני ישר יוצאת. תרדי למטה, נו. זה מספיק. מה? נכנסת למחילה? לא, אני כבר יצאתי. זה ממש בתוך היער. הנה מלכודת עם קוצים. עם הזה הולכים, פתאום מישהו נעלם להם. מה קרה? הוא דרך פה על זה. אוי! הוא נפל פנימה. עכשיו, מה זה? תסתכלו מה יש בפנים. מה זה? אתם יודעים מה זה? חבל לך על הזמן, מה זה? זה נכנס לך בתחת, חבל לך על הזמן. במבוק זה הצמח שגדל פה כמו עץ, כמו עצים. הוא חד. מחילה אמיתית. תגידי, הגשמים לא שטפו את זה? בואו, אני רוצה להסביר לכם דבר חכם. משהו יפה, כבר... מפה נכנס בן אדם? כן. הם גם רזים. בטח, הם קטנים, הם רזים. הכל אצלהם זה... זה נחשון, זה לא נחש. גם זה נחילה? לא היה להם סיכוי, דבר. בקיצור, לאמריקאים לא היה שום סיכוי. לא, אל תשמעי לו על זה, אל תשמעי על זה. אל תשמעי על זה. Là 3 cái đúng chị.
וייטנאמים פה עכשיו ברגע זה בשבילנו לתיירים, הם ריכזו את כל הנשק שהיה להם במקום אחד כדי שתראו איך הם נלחמו כנגד האמריקאים. אם האמריקאים באו אליהם עם מטוסים ועם מסוקים, הווייטנאמים באו עם הטריקים האלה, עם הפטנטים האלה. נניח שהאמריקאי הלך, והוא דרך על זה, שברגע שהוא דרך ראיתם כל השיפודים נסגרו, זה נסגר עליו. עכשיו פה אותו דבר, אם הוא דרך, מה קרה לו? תסתכלו. אתם רואים מה שקרה לו? זה נכנס לו לתוך הרגליים. אותו דבר גם שם. That one good. זה ממש שיפד אותו. הוא נפל באמצע, כל הגוף שלו התמלא עם חורים. אז זה לא היה מצחיק. ומה הם נכנסו לפה בכלל? לא בכלל. פרי וורקשופ. אוקיי, זה היה מקום שבו הם איבדו והפתחו את כל הפצצות והטילים, כל הנשק שהאמריקאים זרקו אליהם, והם איבדו את זה מחדש והם יחזרו את זה. ואתה רואים פה, רואים שאם מישהו רוצה לרדת, יכול לרדת לעלות מהצד השני. תיזהרו על הראש רק. תרד אלי. ולעלות מהצד השני. הם יחזרו אותם מחדש, יעשו פצצות. ניסרו פצצות נפל. מה זה אילנה? הוסיפו לו מים, אורז ומים, זה הכל. היא שמה בצלחת מידה כזאת, מעין צלחת מידה כזאת, שופכת, אוקיי. הנה, שופכת את זה על הכרית ומוציאה את הקודם. עכשיו זה מעודה, זה אידוי, אתם רואים? הנה, היא משטחת את זה ככה. עכשיו, מה שהיא הוציאה הקודם היא סוגרת, מה שהיא הוציאה הקודם היא מעבירה את זה חזרה לפה, זה מתייבש. והם שמים כאלה, מלא כאלה. עכשיו...次ここがですね、トンネルの掘り方再建していますが、昔の何人が掘ったかわからないんですね。だいたい48人から68人まで。כן, כל פעם יוצאים, כל שבוע. אפי תקנה לה אבל נראה לי שעם הברך שלי אולי לא כדאי שאני אעשה את זה, ככה זה כזה גבוה. עכשיו. הייתי בקרמון השני. מה זה יהודי? למה כעסת? אורה, תראי פה יש אחריי חייל. מה, לא נכנסת? לא למה בקטע לתת לשלב. אתם יודעים, היה איתי בעלה של ציפי. קשה ל-100?
בעל המקדש טאוואי, קאוטאי. זה הפרח החשוב ביותר של הבודהיסטים. עכשיו תראו את המשולש, עם העין בפנים. העין, מה זה אומר? העין זה אומר שני דברים. הוא אומר, מישהו מסתכל עליך, מישהו מסתכל עליך לטוב, שומר עליך, דואג לך, אבל יכול להיות שמישהו מסתכל עליך. Ngày lễ khơi trưa nào cũng vậy. Thôi quá tôi không nhận tao. Lớn lại lên mà đâu. Tên nữ là bên anh.
מוזיאון המלחמה בסייגון. זה כל המכונות מלחמה ששירתו פה מטעם אמריקאים. רקס הוטל, פה ברחו האמריקאים היום האחרון. בניין העירייה של סייגון שנבנה על ידי הצרפתים בזמן הכיבוש שלהם. בית האופרה של סייגון.
המון האיכות. לאירוח, ובגב שלו יש תמונות ככה מחיי היום-יום בסייגון, נופים, אנשים, אזורים, כזה סוג של פאזל. אבל אנחנו נהיה באיזשהו מקום שאתם תראו איך הם מכינים את זה. מי שקנה אתמול, קניתם תמונות, קניתם קופסאות, אתם פשוט לא תאמינו כמה עבודה הם משקיעים בחתיכה הקטנה הזאת שקנינו אותה $5, $3, גרושים. אתם לא יודעים כמה, זה 7 שכבות וכמה עבודה והכל ביד. אנחנו נראה איך הם מכינים את זה. אני שמתי לב שהרבה העץ אצלהם, הרבה מעץ, יש להם. והכל כבד, זה מסיבי. המידה, אוקיי, בואו נמשיך מפה. מצאות תשום? זה החדר שכך וכך. המחבר הזה סינית, עכשיו תראו כמה פריטים השונים, תראו כמה אלים וקדשים שלהם מתוך הבודהיזם, יש כאן כל מיני כאלה סצנות. עכשיו למעשה הפגודות קצת מזכירות במובן מסוים גם את הכנסיות. בואו ניכנס בפנים ונדבר עליהם. ותשימו לב, עולים 3 מדרגות, אתה מצריך? עולים 3 מדרגות. מה זאת אומרת לכם? העם הבן הרוח הקודש. עכשיו תשימו לב, יש פה מוסף. למה יש מוסף? הסינים מאמינים שנותן בית ששומר בית, שומר הסף. אצלנו ביהדות היא השומר שלנו, המלוזה. ואצל הבודהיסטים שומר הסף זה הנחש. והנחש נמצא פה. אז כדי לא לקרוא עליו, ולא לצטט בו, אז נראים ברגל ימין ונכנסים ברגל ימין. שכחתי להגיד, זאת הפקודה הסינית. זה הדג, חתיכה. תאכלי בתיאבון. ככה, זה אוכלים את זה עם האורז הזה. זה אננס. הדג טעים, אני לא יכולה. זה לא נלעס, הדבר הזה. למה אתם לא רוצים להגיד? אתם מפסידים. עינת. אפשר לאכול את זה בלי האננס? הדג נהדר, הדג טעים מאוד. cơm và super khác bên này giống cái này ạ. יש כאן לימון, חצי לימון. חברים,
סיימתם? אפשר לגשת לשירותים? יש לנו שבוע בלי לחם. או שם, איפה שאת רוצה. שירותים יש Ủa nãy nó nói nó giận về em không bánh xèo ở ngoài đó là xong hết rồi đúng không anh? Nước thôi rồi xong hết rồi đúng không? Làm sao lay down lay on black the black one כן, בלי שמן, בלי שמן. when they do down and then right now today we died here אבל אחר כך תראו את התלמידות שאכלנו לנועמד בביטונה. זה מה שקרה לו. עוד מעט התרנגול הוא שם פה, הוא מתנפח, זה הגדול. ואז לאכול אותה, כל מה שאנשים עושים בה, שימי לב, כל מה שבפנים מתבשל, כן, ואז זהו, זה מתקן אותה. זה כאילו, כן, זה לוקח חומר מבפנים ויוצא אותו. עד שזה מתקן לגמרי. בגדול יותר זה לא בחומר שהוא שם, הוא יכול לעשות איזה כדור כזה. חבר'ה, אנחנו נעשה את הזלבי ככה, שהעדה זה יגדל. זה פתרון במקום סיליקון לנשים. אבל מה זה לא יודעים מה? מה אתם רוצים? זה אתה או שזה יובל? הוציאו לו יובל. תסתכלו לו אחורנים קדימה, תסתכלו, תגידו לי, זה יובל או נהר? יובל. יובל. יובל.
איזה טעם של אנונה, אבל זה מסריח כמו ביוב. די. עכשיו אני קונה את זה. How much this? זה הג'קפרוט, נכון? מה זה מה שאת מחזיקה? זה רוז אפל, זה הפיתאיה, שיש לנו את זה בארץ, לפעמים זה בא אדום ככה, אדום, אוקיי? Rộn ràng tiếng ca nhớ đón chào xuân đến quê nhà, xóm làng đổi thay người khơi khơi đầy trái đơn qua, ai người chê kề sông muốn đón chào cho nước hẹn ra về lại quê mình chung câu hát lên cù đao xanh. Về lại quê mình chung câu hát trên cù lao xanh, dài nghe tiếng giọng thức giờ dân trăng khuya buông đàn buông tiếng sâu, đi cò nhạc sông lan ai quá buông tơ đồng, chơi tiếng đồng yên khi đang đón gió thu về, anh giờ xa xứ bỏ quê nhà, bỏ lại tình em bên chiếc cầu tre cuối xưa, bỏ lại dòng sông xưa hai đứa dân nghe hò, bỏ lại lần trăng non em thương đón anh về vào năm hai dân em אבל אנחנו עכשיו בווייטנאם. זה וייטנאם, נו, זהו. היום ב-6 יש קבלת שבת. קבלת שבת אנחנו עושים. עם קידוש. יש לכם כיפה? יש לכם כיפה ונרות שבת? יש כיפה, כולם עשו ברית מילה, לא? שעה 6 קבלת שבת אנחנו עושים. חלה צריך, תחפשו את החלה. עם הרב צ'אויאנג. יש שריץ ביד וזה, ונרות שבת. אלי. איזה גסם. אלי, אני אחרונה? לא, כן. מה, היא אחרונה? לא Nó anh thấy sao không vậy? hỏi Đức Phúc là biết đâu. Để là 18 אני עשיתי הכל בתאילנד גם, בכל מיני מקומות. אורן, בסדר רבה. זה היה רטוב, זה באוצר, תמכור לה. אוקיי. היא מוכרת לך. Thank you. יאללה, תורידי את היד. לא. כולה שתמכור לך גדול. כן, היא עושה זהו, מחירה פומבית. בוקר טוב, קמנו ב5:30 בבוקר ללכת לראות את השוק הצף.
פה זה בגרושים. שנייה. לא, לא רוצה. עוד לא התעוררנו. יש קפה. כן. היא עושה צ'יפס. הנה הוותיקים.
הגענו לארוחת צהריים. כל אלה זה לוטוסים. אתם רואים את הכוסית הזאת? היא הולכת וגדלה, גדלה, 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 ואז הזרעים בפנים, הזרעים שראיתם אתמול, הזרעים האלה אדומים, ואז זה מתכופף ככה, זורק למים. עוד זרעים. זרעים, ואז זה מתחיל, ממשיך. מקום יפהפה. בוקר טוב הנוי מהחדר במלון. הסלים האלה זה סלים לגולף שהם יורים מהמרפסת הזאת פה בצד שמאל. הם יורים על הסלים לפגוע או לא לפגוע. יש קצת ערפילים בבוקר. איזה מלון גדול. אגמים בתוך הנוי. המלון שלנו על שפת האגם, על כלונסאות. יש כנס על מיזוג אוויר. פיל לבן, ומפה הפיל הלבן הוא מאוד מקודש בשביל הבודהיסטים, נדבר עליו בהזדמנות. תזכירו לי שתהיה לנו נסיעה ארוכה להלוג ולספר לכם סיפורים על הפילים הלבנים של הבודהיסטים ולתאילנד וכל מיני כאלה. והיא חלמה שהגיע פיל לבן שבחדר שלו יש את פרח הלוטוס, והוא בישר לה שהיא בהיריון. קצת מוכר לנו, נכון? מכל מיני זה. ובבוקר היא מתעוררת והיא מגלה שהיא אכן בהיריון.
ואז הם מבינים שזה הריון מאוד מיוחד, שזה אמור להיוולד תינוק מאוד מאוד. עכשיו, היא הייתה המלכה, אשתו של המלך. ואכן נולד התינוק, תינוק יפה, תינוק חזק, תינוק בריא. הם קוראים לקוסם, אתם יודעים שבהודו בזמנו, באזור נפאל, פרמדיקים, הם בודקים והם אומרים מה הוא יהיה. ואז הקוסם אומר לאבא, אומר לו, תקשיב, הילד הזה יהיה או מלך או מנהיג דגול, מנהיג רוחני דגול. האבא אומר, מה זה החרטא הזה? מי צריך מנהיג רוחני דגול? אני רוצה שהוא יהיה מלך, שהוא ירש אותי. ואז הוא מחליט, כדי שהוא לא יצא החוצה ולא לראות את כל הרוע, הוא מחליט לסגור אותו בתוך העיר האסורה. עכשיו, עיר האסורה זה עיר מאוד מאוד גדולה, עם כל הצרכים היו בתוך העיר הזאת. והוא לא מוציא אותו החוצה, בכלל כדי שהוא לא יראה מה יש בחיים האמיתיים. אבל יום אחד, כשהיה בערך בן 9, יצאו כל המשפחה לחגיגות סיום קציר האורז. והוא פתאום יצא החוצה ורואה דברים שהוא לא ראה בחיים שלו. פתאום רואה תולעת שיוצאת מתוך האדמה, רואה מחרשה, הוא לא יודע בכלל מה זה מחרשה. שואל מה זה? אומרים לו, זה הולכים פה אורז. הולכים trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đời đủ nâng nặng, dưới cứu khổ tam độ. עכשיו תראו, הם קונים את זה, הם קנו את זה, והם זורקים, הנה תראו, הם פתחו את הימים, כמו שאנחנו עושים עם הימים, רואים? הם משכעינים, היא פתחה את הכלום. איך באנו גול בזמן? הם מעניקים חיים עכשיו, זה להעניק חיים. הנה, הם שופכים את זה למים, זורקים את הכל למים. הם באו מהמים. הביאו את הכל למים. Nam mô Di Phật đi, Nam mô Di Phật, Nam mô Di Phật, con Nam mô Di Phật đi, con sửa sửa. יש כאן שלושה דברים, יש כאן פרחים, שמות, וניח, באף, ואומרים שאמרנו שאלה שלושת היסודות בעצם של העשי הבודהיזם בעולם, שהפרחים מסמלים את האדמה, הנר מסמל את השמש, והכתובת את האוויר.
פרלמנט. זה הפרלמנט. בשנת מסוים עושה את הספינה וחי באנגליה ובצרפת ובצרפת הוא התפתח הארמון של לוצ'ימין. ושם מרחוק זה המוזולאום. הוא היה בכל מקום. בהונג קונג הוא הקים הנה זה הצריף. איזה זה? הצריף של לוצ'ימין. Không có con cá nào ở đây vậy ạ? Cá rồi. Cá đâu này ạ? Có cá. הפקודה של העמוד האחד. מילת הרחמים. מילה היחידה בבודה. lúc này đi thẳng đuổi à tính đồ đấy גנבו כמות של מים גם כבר. נכון. תאמינו לי שבאים לפה באמצע השבוע מתקרב. כן, זה יצא יום כזה ככה. אוקיי. אוקיי, תנו להם לעבור רגע. עכשיו תראו, הדגל הזה
למה הוא משנה כל הזמן את התנאים שלו? הרי החברה פה הייתה חברה חקלאית. Bên này đi vui nhất. אוניברסיטת הנוי. בוא, יש משהו חדש. יום צילומים עשינו פה, בואו. עשינו פה. Can you erase the flag behind them? All right, sure. I need it for the company. Ok chưa? Em phải vô. Thôi đi về sau một chút mà thôi nào. Lên. Thôi nào. Chào bạn đâu? שער המנדרין, אוניברסיטת הנוי. זה מה שנקרא אוניברסיטה פתוחה, אין כיתות. היום מחלקים דיפלומות, בגלל זה יש מלא. במקום. אנחנו נדבר על זה כשנהיה באוטובוס, תראו את הפניקס שעומד על הצו, כן, ופנינה שיש לו במקום. תגידי בשביל מי זה? צחי. קונפוציוס. מי שהיה איתי באירלנד, הסרט של משרד החינוך האירי, היה איתי באירלנד, ביום האחרון היה משרד החינוך של אירלנד, כיכר טיפוסית בסייגון, סליחה, בהנוי. שם יש את אגם החרב המוחזרת. We love Vietnam. Yes. Thank you so much. Okay, can you write for me? Who is that? W-E L-A-V Bien. Chốt Có gì mình sửa sau? כן, V-I Doesn't matter, it's the same. V-I N-T The same. No. The same. V-I-E No, B-I-B-I. T Yes. N-A-N
Oh, thank you so much. Could you tell me about second is about the Hanok. עלינו על ריקשות. Đâm lên làm gì mà như vậy có giờ có giấc đâm lên. Bình tĩnh đi, đâu có giờ có giấc thì tao xem ta đi nó thoát. Rồi giờ cứ tìm mẹ có gì đâu, bọn này nó 20.000 đến hả? Đó là nhà này đỡ vất vả, tao đã bảo rồi kìa. Chạy đâu đâu, chạy đây. Ông tranh với ông ấy đi, ông tranh ông chạy đi đằng sau. Xa. Hello, hello, hello. אופנועים להשכרה. מיליונים של אופנועים עוקפים אותנו. Nhìn dáng điệu tuổi còn niên thiếu, nhưng cơ tâm trí xảo dị kỳ, vừa mới đức sáng tạo rất tinh vi, cũng vận động gia đình tay trỏ đá. Thôi, việc khôi hài bắt nên vắn tắt, hát một câu rồi trở lại buông cho nè. Ta tắm vào ta
טוב, אלונג ביי. אנחנו באלונג ביי. מה זה ממש אנחנו אין לה... וואו, אין לה את זה. אוקיי. יאללה, מי עוזר? אני. יאללה. יותר גבוה, תשמעי, תני לי לספר את העניינים. הוא צודק. מה קרה לה? אנחנו יושבים. לא, את הנוף לא, כי זה לא מה לא? אין מה להביא למודח מעניין אבל شو مبين انت لحالك انت وياه فيش حدا ما منا جنبك Everyone, can you go down please? We on more student trip. Okay. Don't allow to set up here. They will read the boat crash and we fall down to the water. Okay, הגענו למאורה. רנטה, את מצלמת אותי? חייבים לרדת, חייבים לרדת. אנחנו גם הולכים למערת הנטיפים, אז מי שלא רוצה לרדת, כן, יכול להישאר פה. וואו. יאללה, בואו נרד. איזה מנסות תהיה לי עכשיו. איזה מראות, אי אפשר לעצור. יהיה לך כל 4 שעות האלה. יואו, איזה דבר. איזה פקן, אלוהים. אמא בואי. אפשר על הנוף הזה? מאחורה הגיע הזמן. Quý khách có nhu cầu nghe giới thiệu thuyết minh trong hang động, xin liên hệ tại phòng hướng dẫn. Chúc quý khách có một chuyến tham quan Vịnh Hạ Long đầy vui vẻ, mạnh khỏe và bổ ích. Following is important information for visitors to Diem Cove and Dao Go Caves. First of all, זה לא מגיע לרמה שלנו. נכון? בנטיפים.
sự mẹ nó gửi em 16 đoạn đi em lo khi em có 10 đoạn mẹ nghĩ lại ואז נשאר כזה עכשיו אין חלל, יש מקום נשאר עכשיו, מה שקרה, איך נותנים יש שם מחלחל đây là nhóm rồi chỉ là mình biết mấy cái này Trời ơi עכשיו העולבים של המים הנדיף נפים למטה ונוצר זקיף אז יש נדיפים וזקיפים ולפעמים הם נפגשים ולפעמים הם לא זה יפה אני אגיד לך, אחת הבעיות במערה הזאת ששמנו פה יותר מדי אור לא שלא פעילה, יש חלקים פעילים, כל פעילה לדוגמה تمحيه وبعدين ترجع تنزل الصراحه يعني عندك ابلكاسيون شغلات شنو مسحكين تمحيه ايش عندي فاضي فاضي تريد ذلك النوع ولا لا اعرف מי לקח? שלח שנורא אינטרנט פה בגלל זה כן, בגלל זה שם זה בצורת חתול בתאילנד אכלנו בכפר כזה. כן? אכלנו צהריים. זה כפרים צפים של איזה... לא וייטנאמים, של... שם הם לא היו תאילנדים. הם היו איזה שבט ממקום אחר בכלל. جوني زي الحكاية سجان قالوا ترى يا مخشف ترى عملت تسكير لا ما بلا بابا تعالي شوف المنظر انقال لي خدها فيه فاهمين ايش نقطة دين مخوف دخيل الله شو هذه اليوم متسحين بينما ياخذ كيلو اكل على اسامه بس كلهم يرقصوه كيلو خيب لسد بكل זה לא נעים מה שנעשה נכון? נכון מה שאני אומר? טוב תראה מסד שמאל עכשיו
יש לך 200 כאלו, בסביבות ה-200. עוד שם. זה מדהים זה, איפה רואים כזה דבר עוד בעולם? בתאילנד. לא, מה פתאום, בתאילנד? אבל באף לא בחיים לא. יש להם מגף מיוחד כזה. חשבתי שהיא נשמע, זה היה נורא. הוא מחרבן גם בפנים. הוא גם מדשן, גם...